מקבלים עם סנאץ', קטלבל של 8 קילו, 5 חזרות, להניף חזק, כמו קורטת עץ, יפה, אחת, לפתוח את היד, לעשות בטן, שתיים, נשיפה לעלייה, פור, ולמטה, פור, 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 מעולה, למטה, נשיפה, יופי, ארבעה, מצוין, ישר למתוח ולנעול את היד, יופי, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, שמונה קילו, סקוואט וטוויסט אפ, פאנץ' אפ. עבודת בטן, ידיים, חיים. מצוין. פה, אספי את הישרן ומרפיקים לתוך הבטן. מעולה. שתיים. שלוש, ברכיים נפתחים החוצה. מעולה, לשלוח זנה מעבר להפילים. לדחוף את המדפות וישר את האגן קדימה. יופי, כחול מרפק. הבא שלנו זה דדליפט. שני הבלים. ‫מפגישה אותם ביחד, ‫ועולה איתם בעידית מהסוג, ‫מהצורה הזאת. ‫ידיים חזקות. ‫תעביר את כל המשקל יקר, ‫תתחיל לדחוף אותה ‫כאילו לתוך הקרקע ‫לאשר את האגן. ‫אחת. ‫יופי. שתיים. ‫מצוין. ‫שלוש. ‫ארבע. ‫בכיוון של הקרקע. ‫וחמש. יופי. והדדליפט, התנועה הבאה שלך זה שולטר פרס עם עשר. מקבץ את האגן, להעביר את המשקל יותר שמאלה, לרגל השמאלית, תנו לאגרוף. להעביר את המשקל ימינה לרגל ימין. יופי. שתיים. יופי של רס. יפה. שלוש. ארבע. מצוין. חמש. כמה ספר נשאר חזרות בעשר? נשאר עוד קצת. קצת. לא גילים את כל הכוח שלך. אני מנח להזדקר, מרפיקים את סקור אקטיביישן. לתוך הבטן, כל איזה מחזקים. שלוש, שפות במרכז. ארבע. עשר.
יותר מאשר את הנאה, זאת שיטה. בדיוק, ארבע. חמש דקות כל סבב, אז את עושה חמש, אז זה בדיוק 25 דקות אימון.